מספר פעמים נתקלתי באנשים שדיברתי איתם על לחזור בתשובה וזה, ואז הם אמרו לי, תוכיח לי הוכחות שיש בורא לעולם, ולא ידעתי מה לענות להם. אנציקלופדיה, או להיכנס לאתר שופר.net, ויש שם שאלות לכל השאלות, יש שם תשובות לכל השאלות, כולל השאלה, הוכחות למציאות הבורא. אבל הם לא ייכנסו, הם רוצים עכשיו שאני אענה. איפה הם? עכשיו, כשאני מדבר איתם, הם רוצים שאני אענה, הם לא ילכו וייכנסו. מה פירוש עכשיו? עכשיו הם לא פה. לא עכשיו, כשאני בבית ספר למשל. בבית ספר? אתה תיקח דיסק ותיתן להם שיצפו. אבל הם לא ייכנסו, הם לא יצפו, אין משהו שאני יכול לדבר עליו. תגיד להם שהם יצפו, לא הבנתי. אחד אומר לך, תשמע, אני רוצה אבל תוכיח לי. אבל זה משהו שאני אוכיח להם, שאני אגיד להם. תלמד באנציקלופדיה. תלמד באנציקלופדיה. אין, אני נגיד למורה לפיזיקה, רציתי להוכיח לו, הוא אמר לי שזה הכל שטויות ומסיתים את הדעות שלנו. כן. אז הוא לא רוצה להקשיב, אז לפעמים שיוצא לדבר איתו, אז הוא, עד שהוא מקשיב לי ו... אז אין לי תשובה. תשאל את המורה לפיזיקה איך נוצר העולם. אם הוא יגיד לך שנוצר מפיצוץ, תשאל אותו מי עשה את הפיצוץ ומה התפוצץ. ואם הוא יגיד לך חרטות, אז תגיד לו, אבל מי יצר את החלקים שהתפוצצו? וכמה זמן הם נמצאים החלקים? אם הוא יגיד לך שהם היו מיליונים, תגיד לו לפני מיליונים מה היה? שמה כל המה? האנרגיה וה... אנרגיה, אנרגיה זה חומר. מאיפה נוצר החומר? האם החומר הוא נצחי או לא? אם אומרים המדענים שגיל העולם 15 מיליון או 15 מיליארד, משמע שהעולם בחומר יש לו גיל. אם לחומר יש גיל, לפני הגיל הוא לא היה. אז איך הוא נהיה? זה מורה לפיזיקה שמתפרנס מחרטות. הבנת? בן כמה אתה? 16. ובפני 17 שנה היית? לא. למה לא היית? לא נולדתי. לא נולדת. העולם נמצא 15 שנה, 15 מיליון שנה, נכון? לפני 16 מיליון. הוא היה או לא היה? לא היה. אז איך הוא נהיה? הם אומרים שלפי המדע וכל ה... כן, לפי המדע מה היה? ממה? מעגבניה שהתפוצצה? מפסוליה? ממה? אז מה, כאילו מה להגיד לו? מה... לראות אנציקלופדיה, תגיד לו, הוא צריך להיות אדם תרבותי וללמוד את האנציקלופדיה האינטראקטיבית שלנו, ואז יהיה לו תשובה גם מדעית. באנציקלופדיה יש גם תשובה מדעית. אבל הוא לא רוצה לדעת, הוא לא רוצה להבין. הוא אומר שאם הוא יראה את זה, זה כמו שזה הסתת דעות של אנשים. הבנתי. זה שטויות, הוא אומר, הוא לא רוצה להתעסק בשטויות. נגיד אמרנו לו שאם הוא רוצה לבוא להצעה, הוא אמר שזה לא זמן לשטויות. זה מה שהוא רוצה. הבנתי. אתה יכול להגיד לו שאתה גם חושב שפיזיקה זה שטויות וזה הסתת דעות. כי אם הוא לא יכול לענות לך ממה נוצר החומר, אז הוא לא יודע בכלל פיזיקה. יש לך מורה להיסטוריה? כן. Okay. תלך למורה להיסטוריה, תשאל אותו מתי התחילה ההיסטוריה. ומה היה לפני ההיסטוריה? שיענה לך מורה להיסטוריה, אם הוא לא יודע, תשלח אותו למורה לפיזיקה. זה בית ספר לחרטות זה, מה זה? לא יודע עם כלום. בסדר? יש לך מורה לתנך? הוא מאמין בכלל בתנך? איזה מאמין? הוא גם לא מאמין בתנך. הם רק לוקחים משכורת והולכים הביתה. זה לא מעניין אותם אפילו מה הם למדים.